ספטמבר 1997. בלילה ללא ירח נוחת כוח של 16 לוחמי הקומנדו הימי, שייטת 13, על חוף לבנון, בדרכו לפעולה נועזת, אבל לא יוצאת דופן עבור יחידת העילית הקטנה. אלא שהפעם זה נגמר באסון מעבר לכל סיוט. רוב הכוח, חלק ניכר מן השייטת כולה, נהרג. לא פחות ב-12 לוחמים נהרגו באותו לילה. הלם פקד לא רק את צהל, אלא את כל המדינה. אני גם היום הייתי מאוד מאוד רוצה לדעת את האמת, מה באמת קרה שם. הלוואי והייתי יודע. אני רק יכול להגיד שאני מקווה שזה חלום מבחינתי. לדעת באמת, באמת, באמת מה קרה שם. באמת אבל. לא יודע. אני לא בטוח שמישהו יודע. העובדה המדהימה והכואבת היא שעד היום, 13 שנים אחרי, לא ברור מה באמת קרה שם. הפצע נשאר פתוח ומסרב להגליד עד שהאמת לא תתגלה. אתה לא יודע למי להאמין, אתה לא יודע מה לחשוב. גם אני בתור אחד שפיזית היה שם, אין לי תשובה. צהל אוהב לתאר דברים, והוא לא יגלה כולם מה שקרה ומה שיש, ואני מאמין שיודעים ולא מספרים. אני חושב שההתנהלות של צהל מרגע האירוע והלאה שיבשה את תהליך התחקיר הצהלי. אני היום מאוד מקווה שנסגיר את הדלת האחרונה. לאורך השנים הוקמו כמה ועדות חקירה. הממצאים שלהן אינם חד משמעיים, לעתים סותרים. הערב תשמעו דברים שהצטברו בבטן שנים ארוכות וחיכו להזדמנות להתפרץ. אחד הסיבות שלא יצאתי זה שאמרתי את הדברים בתוך המערכת, אף פעם לא יצאתי החוצה.